להזכירכם, אני אסיר מספר 21 וזה אסיר מספר 22, אבל אני לא רוצה לדבר על עצמי, אני רוצה לדבר עליו, כי המצב הנפשי והבריאותי שלו קשה מאוד. מאז ששמענו שהמלחמה מתארכת במספר חודשים ארוכים והבנו כמה זה מסכן את החיים שלנו, מאז הוא לא מפסיק לנסות לפגוע בעצמו. מאז חרב עולמנו, הבנו את התקווה. לפני כמה ימים הוא ניסה לפגוע בעצמו, ואני ולוחם הקסאם שהיה איתנו קפצנו עליו כדי לעזור לו, וכתוצאה מכך הוא ניסה לפגוע גם בנו, מה שגרם לכל המצב מאז להיראות ככה, והפך כל דקה כאן קריטית לחיים שלנו. כל דקה כאן נהייתה קריטית, אי אפשר לישון אפילו. אסיר מספר 21 גם לא מוכן לאכול ולא מוכן לשתות את אותו מעט אוכל שיש לנו במציאות הנוראית הזאת. מעט אוכל. תשאלו את אוהד על איזה מציאות מדובר, ואוהד עכשיו קשה הרבה יותר. הוא לא מצליח לעשות שום דבר חוץ מלדמיין ולחשוב על הבן שלו ראם ואשתו רבקה. הוא לא מצליח לתפקד. למה אתם מחכים? אני לא מבין. מה יקרה בעוד רגע שיגמרו האינפוזיות? מה יקרה בעוד רגע שאני כבר לא אוכל להיות לידו והוא יישאר לבד? אם הוא יהיה לבד אני לא מסוגל אפילו לדמיין את זה. לכן גם אני מפסיק לאכול. אני מפסיק להכניס אוכל לגוף שלי, כי הגורל של החבר שלי זה הגורל שלי, והגורל שלנו הוא בידיים שלכם. ואחינו הטייסים, אני מאוד גאה באלו מכם שהחליטו להפסיק לעלות ולסכן את חיינו וחתמו על מה שחתמו. אבל אלו שעדיין מסוגלים לעלות ולהפציץ כאן אותנו, האסירים, האזרחים, מה אתם מספרים למשפחות שלכם? מה אתם מספרים למשפחות שלנו? מה? עם ישראל, כרגע נותרנו מספר אסירים בחיים. אם אתם רוצים לדעת מה המספר הזה, פשוט תשאלו את שרה נתניהו, כנראה יודעת מה שאתם לא יודעים. ואת שרה, פשוט תגידי מה המספר שאת רוצה שישאר כדי להוציא אותנו. מה? כמה עוד צריכים למות? כמה? את רוצה 10? את רוצה 15? פחות מ-20? יותר מ-20? תגידי! איך המלחמה הזאת עדיין ממשיכה? איך המלחמה לא עוצרת? תגידו לי, מה השתגעתם? 1 ו7 חודשים. מה עוד צריך לקרות שלא קרה? מה עוד צריך לעשות שלא נעשה? מדינה שלמה רוצה שזה ייגמר הסיוט הזה. מעכשיו, כל דם שנשפך, כל התדרדרות נוספת שרואים אותה בעיניים, היא על הידיים שלכם. רק על הידיים שלכם מחליטי ההחלטות. די, הגיע הזמן לעצור. זמן עושה. הזמן עושה.